שמי שבאמת מסור לאמת, אם הוא יבוא מספיק, וזה לפחות בדמיון, כי אין עתיד. אני מדמיין את העתיד וקולקטיבית כולנו, כל עוד יש אני ויש אחר ואנחנו, מדמיינים את זה מתוך הרגל ומסכימים שהיה אתמול ויש עכשיו ויש מחר. כן, זה כבר, אנחנו מסכימים. יש לנו תאריכים, יש לנו שעות, יש לנו את כל מובנה כבר שאנחנו דמיינו, ועכשיו אנחנו בעצם נכנסנו לתוך המשחק הזה, וכולם מסכימים שהמשחק הזה אמיתי, זה קיים, יש מחר. אז כשאנחנו מדמיינים את זה, מה שקורה בדמיון, אם אנחנו נאפשר עם הדמיון הזה לבנות איזה מסה קריטית בתוך החיים, לא כרטריט, הלכתי אי עכשיו 10 ימים, יום, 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 לבוא, להיות, כי יותר קשה בהתחלה, לבד, לשבת. וגם אם אני לא חווה שקט, לבד, ויש הזדהות עם המחשבות, שהמחשבות האלה פתאום הן משתלטות, ואני זז ויוצא. כשיושבים הרבה אנשים, מי שרציני, הוא יישאר. הוא יישאר במבנה גם עם ה... הוא יישאר. הוא יבין את ה... הוא יחווה את הכוח של זה. והוא יזכה. הוא יזכה. הוא יזכה. אלה שנוגעים והולכים, נוגעים והולכים, נוגעים והולכים, הם ימשיכו לגעת וללכת, או ילכו החוצה הרבה יותר. כי מה שקורה, אני נוגע והולך, ברגע שאני הולך, אני מאמין שזה אמיתי, אני חולם, בתוך החלום חזרה. עכשיו אני בא, אני חוזר, יושב, כל ההתניות, אני המשכתי להזין את זה. ככל שאני יוצא, רגע מהמשחק הזה, ואני רק מאפשר לו להופיע בתוכי, הרי המחשבות, כשיש שקט, המחשבות נראות פחות ממשיות, לא? רק שיוצאים החוצה ולחושים ומתחילים לדבר, כואב לי, וואה, אני מרגיש, אתה רואה, גם אתה מרגיש את מה שאני מרגיש? אולי נלך לאכול איזה משהו, וואו, יש לי מחר איזה עסק שאני צריך לעשות, ולא יודע, והנכדים והילדים, והכל נראה פתאום אמיתי. הילדים והנכדים לא יכולים להיכנס לתוך המערך הזה, בתוך המקום של השקט? רק כשאת מבוססת בשקט. על זה אני מדברת. אז אוקיי. כמה, עכשיו כל אחד יזהה בתוכו, כמה באמת התודעה מבוססת בשקט? לקצת, ועוד. אז עכשיו זה הזמנה להתחיל להתבסס כמה שיותר. לא קצת, כמה שיותר, יום יום. יום יום, כמה שעות ביום. לא, בוא, אני הלכתי למדיטציה. כי אנשים באים, הייתי במדיטציה היום, ואני עושה עבודה. אני שומע את זה, אני עושה עבודה. אם זה עולה בתוכי, מי זה אותו אני בכלל שמדמיין את זה? הוא קיים בכלל? זה מי שאני? הוא חולה. שהוא ישות נפרדת, והוא קיים איכשהו פתאום, והוא עושה כבר משהו, והוא גם חווה כל מיני חוויות. רק לשקט אין את הרעיונות האלה. אז יש לי לראות שזה לא אמיתי וזה לא אמיתי, ובכלל לא להזין את המחשבות האלה יותר, ולנוח בשקט. ואם האדם לא מצליח לנוח עדיין בשקט, אז שיעבוד עם כל הרעש המנטלי שיש לו. שיעבור ויעבוד עם הרעש.
ושיוכל לצאת החוצה בחיים וגם לעבוד עם המחשבות שמרישות לו, שהוא יוכל לראות ש... כמה סבל הוא חווה. היא הפצלוחה הקטנה הגיעה היום, במה העיסוקה הרב הייתה הזדהות עם הגוף. שימו לב כמה חוסר נוחות, חוסר, זה הכל כאב. טיפה היה שקט, זה פלז'ר. היעדר כאב, והנה זה מתחיל עוד פעם. זה קיבוץ, ככה אומרים, שזה קיבוצים של ה... עד שהגוף מסתגל בכלל להכיל את כל מה ש... מה זה משנה? כאב זה. יש כל מיני, אף אחד לא יודע בעצם. זה לא משנה, רק דבר אחד, בכי, זה לא היה צהלה מצחוק והיא לא חוותה שלווה. היא לא הייתה בשלווה. ואם זה שלווה, תודה רבה. כל הצלחה זה יהיה אחרת. אני כבר חשבתי שצריך לתת לו אוכל, זה אחרת. זה רק מראה איך שנולדים, נולדים לתוך סבל, וגם אם לא משנה מה יוצאים החוצה לנסות לרכך את הסבל, אי אפשר לרכך אותו. אי אפשר בשביל להשתחרר מהסבל, זה התחיל לראות מי זה בכלל שמאמין שהוא גוף פיזי, ומי זה שסובל, ומי זה שיש לו את כל הרעיונות וכל האמונות, ומי זה אותו? האם זה בכלל דבר אמיתי? האם זה בכלל מי שאני? וללא כל הרעיונות האלה, מי אני? ויתחיל לנוח בשקט של עצמי. יכול להיות מצב שאפשר ללמד תינוקות את זה, כדי שהם מיד לא ייכנסו לתוך אותו מעגל? אם הסביבה שלהם תהיה עם אנשים כאלה, אולי זה יהיה להם יותר קל, פשוט יהיה יותר ללמוד. קודם אני אלמד את התודעה בתוכי להיות בתוך השקט הזה ושתיעלם לתוך זה, אחרי זה אני לא יודע איזה תשובה בכלל תהיה לגבי הנושא הזה. כן? קודם אני אציל את מי שאני מדמיין שאני מהחלום הזה, אחרי זה אני אדאג לנסות להציל מישהו אחר מהחלום. כי מהר מאוד התודעה כבר רותמת לעצמה משימה חדשה. לצאת החוצה ולהציל מישהו אחר שהיא בעצמה בתוך חלום שבויה, עבודה שם. אז אני... האם זה נראה לך? אני נותן לך את ברכתי דרך צלחה. Thank you. אני עוד לא למדתי מעצמי. יופי. זה להיות כנה, כי אנחנו מדברים פה על משהו שהוא גם נדיר. בכלל הרצון להתעורר מהחלום, נדיר. ברגע שאתה מתחיל להתעורר מהחלום, עוד יותר נדיר. ברגע שאתה מתחיל להתיר את האשליה הזאת, כשהיא מופיעה כל פעם מחדש, עוד יותר נדיר. ברגע שהיא מתחילה לנוח בתוך השקט, זה בכלל נדיר. להישאר עם תשומת הלב מבוסס בשקט הזה, זה נדיר מהנדירים בנדירים. אז מה, מתעסקים עם כל ה... כן, כל החלום שאני יוצא? אני מצאתי שהמדיטציה שעשינו עכשיו, או מה שנקרא לזה, שיבה, זה דווקא היה לי מאוד מעניין ההתעסקות עם המחשבה מבחינה לפגוש אותה, להעצים אותה, לראות אותה.
כן, זה, ככה לא. אפשר לעבוד איתה, בלי לפחד ממשהו דמיוני. כן. באמת לבחון, זה אומר ראייה פנימית. ראייה פנימית זה תובנה. תובנה בעצם משחררת את התודעה מהאשליה שהיא יצרה לעצמה. כשהיא משתחררת מהאשליה, היא נעלמת. ואז מה שנשאר זה את עצמך כשקט מוחלט שהוא אין יותר מדהים מזה. אין. עכשיו מה שקורה זה לרגע, אז לתודעה הזאת כלום, אין עוד מצב שהיא, זה כמו שואב אבק, שאב את מה שזה שאב, עכשיו זה ממשיך, זה, הוא עכשיו שואב, אין, שום דבר לא יכול, שם אתה מאבד את הרעיונות, ואתה חווה את עצמך. גם מי שקצת עבד אינטנסיבי, זיהה שזה מסה קריטית. ביום הראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שביעי, שמיני, תשיעי, עשירי, 11, 12, זה כבר אחרת מאשר בימים הראשונים. בכלל בעיה בלשבת. זה גם לא קשור לשבת. לא, אמרת שאפשר לשבת ולחלום. יש כאלה יושבים, בטח ישבנים ממש טובים, 10 שעות ביום, הם יושבים במדיטציה, והם חוזרים על מנטרות, וזה לא, זה אי אפשר להשתחרר כך. יש למקד את תשומת הלב על עצמך. זה ליבריישן. ולוותר, להיצמד לאשליה, כשהיא מופיעה. ולוותר לצמד עליה, לראות שהיא לא אמיתית, וללא המחשבה הזאת, מי אני? ככה אני מוותר עליה. כי זה לא אני. אז אולי בהתחלה אני צריך לראות זה לא אמיתי, ולא אמיתי, ולא אמיתי, ולא אמיתי, וזה... רק כל פעם שיש אני שמדמיין את עצמו, יש גם... זה על פני השטח, וגם יש פחד, וגם יש הזדהות שגויה, וגם יש כאב, ויש בעיות, וסבל, וחוסר מנוחה, את כל מה שזה מביא איתו. ורגשות פתאום, ודאגות. וכל זה משאיר את התודעה, אם היא מפחדת, ואם יש לה דאגות לגבי המחשבות על העולם, היא חייבת לצאת לעולם, לפתור את הדאגות שלה בשביל שהיא תהיה בשקט. רק היא לא קולטת שלעולם היא לא חובה שקט, כי היא נוצרות כל הזמן, או במצב עירות, בעיות חדשות. זה לא כל הזמן, זה רק במצב הזה. והם נכנסים הבעיות לתוך החלום. אז זה לעולם לא מפסיק, אלא אם מפסיקים לצאת, להוציא תשומת הלב, החוצה. זה תשומת הלב, החוצה, ואחרי זה, מה שאתה ממקד את תשומת הלב, מתעצם. ומה שנדרש למקד את תשומת הלב, זה inquiry into the self, חקירה לתוך עצמך, זה התודעה נחה בתוך השקט. באופן מוחלט. אז בואו עוד רגע... נשב לנו עוד רגע ו...